שלום לכולם, אנחנו ממשיכים במשנה קופטת זין, עמוד ב' כבר. אנחנו באמצע המשנה, ראינו כבר את הגישה של רבן שמעון בן גמליאל, רבן גמליאל, סליחה, שצריכים לפרט ולהסביר לילד למה מצה, למה פסח ולמה מרור. ממשיכה המשנה ואומרת ככה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים שנאמר, והגדתה לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי, כן, לי, בצאתי ממצרים. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, לעלה ולקלס, למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו עבדות את חירות, מיגון לשמחה, ומאבל יום טוב, ומאפל לאור גדול, ומשעבוד לגאולה, ונאמר לפניו, הללויה. בעצם כאן מתחילים ומהללים את הקדוש ברוך הוא בעזרת מה שנקרא הלל. הלל זה בעצם שישה פרקים מספר תהילים, מקוף י"ג נראה לי, וזה נקרא הלל. פרקי תהילים, שישה פרקי תהילים, ומתחילים את הדבר הזה, לומר, בליל הסדר. רק מתחילים ולא גורמים לגמרי, עד היכן הוא אומר, הוא לא אומר את כל ההלל בשלב ראשון, אלא עושה הפסקה של ארוחה, ואחרי זה ממשיך אחרי ארוחה. השאלה היא, בחלק הראשון של ההלל, עד מתי אומרים? בעצם שלב עושים את החיתוך בין שני החלקים של ההלל, כשבעצם זה תהיה ארוחה, מחלוקת תנאים, עד היכן הוא אומר, בית שמאי אומרים, עד אי הבנים שמחה, כלומר, סך הכל, את הפרק הראשון, קופת ג' של הלל, ותהיל אומרים, עד חלמי שלמי לומיים, זאת אומרת, הפרק השני. המחלוקת היא בעצם איפה לחתוך את מזמורי הלל, בפרק הראשון שלהם, בקופת ג' או בפרק השני, בקופת ד'. בואו נעבור רגע לשאלות, ונראה את הדברים לאט לאט. איזו חוויה עלינו להרגיש מחדש בכל פסח, ולמה? אז יש לנו פה כמובן את החוויה שאתה עבד. רגע. חוויה שאתה עבד, שנייה אחת רגע. זה פה סידור של הדברים. כן, את חוויית העבד. מה הוא מרגיש כאשר הוא עבד ועכשיו משחררים אותו, באותו רגע שמשחררים אותו, הוא חייב להודות. כל ההרגשה שצריך להרגיש, כל החוויה שצריך לעבור בשלב הזה, לחוות בשלב הזה, זה כדי שנוכל להודות. כן? לפיכך, אנחנו חייבים להודות ולשבח וכו'. מה תפיסת העולם, העומדת בבסיסה של החובה לראות את עצמנו כאילו יצאנו ממצרים. מה בעצם עומד מאחורי זה חוץ מהחובה בעצם להלל, להרגיש את החיה והלל? בעצם זה אומר ככה, יציאת מצרים אינה אירוע חד פעמי, זה לא שהיה פעם וזהו, אלא היא נתפסת בתודעה הישראלית כתהליך ארוך שמתמשך עד היום, ומתי הוא ייפסק? רק כשתגיע הגאולה העתידה. הגאולה עתידה נתפסת כהשלמת התהליך. אנחנו בעצם היום עדיין באיזשהו שלב, באיזושהי התבוננות מסוימת, יוצאים ממצרים. אנחנו עדיין בתהליך של השתחררות, של התגאלות, משום גאולה. בוא נראה את הפסוק שמוכיח, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם יצאתי ממצרים. מה זה בדיוק בעבור זה, ביום ההוא, מה זה בעבור זה? מהי ההוכחה מהפסוק שעלינו להרגיש כמו עבדים? ככה זה. בפרשייה, ממנה מצוטט הפסוק, מה קורה שם? מצווה משה על העם שכאשר יגיעו לארץ, יקיימו את שבעת ימי הפסח, כן? כל זה קורה במצרים, הפרשייה הזאת. וכל אב
יסביר לבנו שבעבור מצוות המצה, עשה השם לי בצאתי ממצרים. כלומר, למרות שמדובר על דור הנכנסים לארץ, שלא היה במצרים, על האבות של דור זה, לומר לבנים, שהשם עשה להם עצמם ניסים, כי הם חווים, כי הם חווים בפסח את היציאה. כן? האבות האלה של הדור הבא, כמה דורות אחרי זה, בפסח כולם חווים את היציאה ממצרים. אז זה ההוכחה. כן? מה אומר בנו ועוד כמה דורות לבן שלו? עשה השם לי בצאתי ממצרים. כאילו בעצם הוא מספר לבן שלו שזה נעשה עבורי. כן? כאילו שהוא היה שם בעצם. נכון? אנחנו כאילו היינו שם, ומרגישים כאילו אנחנו שם כל הזמן, כי אנחנו בתהליך עדיין של השתחררות והתגאלות עד לגאולה השלמה. באיזה מצבים? טוב, זה עדיין לא הגענו לזה, בואו נקרא את המשנה, את המשך המשנה. הברכה חותמת למצוות ההגדה. וחותם בגאולה. מה זה וחותם בגאולה? בסוף הסיפור יציאת מצרים, עם טיפה מעלל, מה הוא בסוף אומר? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, גאל ישראל. אני צריך לעשות מלך העולם כמובן. גאל ישראל. יופי. רבי טרפון אומר, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, ולא היה חותם. מה זה בדיוק החותם, המושג הזה חותם? בדרך כלל המילה חותם, שקשורה לברכות, זה ביטוי מיוחד. זה ביטוי שאומר שאתה צריך לומר את שם השם. ברוך אתה שם, אלוקינו מלך העולם, גאל ישראל. או בלי מלך העולם. בלי, כן. או לא, כן, כן, צריכים מלך העולם. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, גאל ישראל. אז התוספת עם שם השם, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, זה נקרא חתימה. ברכה עם חתימה, זה ברכה שיש בה את שם השם בסוף. ולא למשל דוגמה, כמו למשל, שאתה מברך בורא נפשות, ברוך חי העולמים. כן? זה, אתה לא אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, חי העולמים, אלא ברוך חי העולמים. זה נקרא ברכה בלי חתימה. אין לה את החתימה, אין לה את החותמת של הקדוש ברוך הוא. אז רבי טרפון אומר שהברכה של הגאולה היא אשר גאלנו, וגאל את אבותינו ממצרים, אבל מה? הוא לא היה חותם, בלי החותמת של הקדוש ברוך הוא, בלי שם השם בסוף. הוא לא אומר ברוך אתה השם, אלא ברוך גואל ישראל או משהו כזה. או אפילו בלי כלום. רבי עקיבא אומר, שכל הברכה היא מאוד מאוד ארוכה, ובסוף כמובן יהיה ברוך אתה השם, גאל ישראל, בסופה, אבל לכל ארוכה יש פה איזושהי הקדמה מאוד מאוד ארוכה. בואו נראה מה כתוב פה, רבי עקיבא אומר, כן השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, יגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום. שמחים בבניין עירך וששים עבודתך, ונאכל שמן הזבחי ומן הפסחים, שיגיע דמים על קיר מזבחך לרצון, ועדה לשמחה שיר חדש, על גבולתנו ועל פדות נפשנו, ברוך אתה השם, גאל ישראל. יש פה משהו מאוד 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 ארוך, שקשור בכלל לא דווקא לדור של פעם, אלא לדור העתידי, אפילו לא דור ההווה, מה שיהיה בעתיד, ובואו נעבור על הדברים אחד אחד. באילו מצבים קבעו חז"ל ברכות. אז יש לנו כמה סוגי ברכות, יש עוד תתי סעיפים, לא אכלתי פה את הכל הזה, בגדול. יש ברכת הנהנים, אתה אכלת, אוכל תפוח, אתה מריח ריח טוב, אתה מברך על הריח, גמרת לאכול, אתה מברך ברכת המזון, או ברכה האחרונה כלשהי, ועוד כל מיני חוויות שאתה נהנה מהם, אתה רואה מישהו מחכמי אומות העולם, או רואה מלך, ברכות ראייה, דברים כאלה. יש ברכת המצוות, כשאתה עושה מצווה, אתה מברך.
כשאתה עושה את המצווה, או לפני שאתה עושה את המצווה, בדרך כלל לפני שאתה עושה את המצווה, למשל, מדליקים נרות שבת, אז, או ברכות, סליחה, נרות חנוכה, אתה מברך לפני שאתה מדליק, אתה עושה מצווה, אתה מברך. לחם, לא, סליחה, לחם זה המצליח מן הארץ, נוטה עדיין, כן? אתה מברך ברכה על המצוות, מצוות הנטילה. ויש עוד ברכה נוספת שנקראת ברכת ההודעה. ברכת ההודעה, כשאתה בא להודות, אתה אומר את זה יחד עם ברכה מיוחדת. למשל, ברכת תלים. כן. זה גם מצווה וזה גם הודעה. על מה מברכים גאל ישראל? מברכים את זה על סיום המצווה של ההגדה. מברך, קיימת את המצווה, מברך לסיומת ההגדה, אתה עושה ברכה של גאל ישראל. מה אומר תנקמה? מה אומר רבי טרפון? ומה אומר רבי עקיבא? תנקמה פה זה בשלב זה, אנחנו קוראים לזה תנקמה, אנחנו נראה בהמשך, יש דעה שאומרת שזה בכלל לא תנקמה, זה איזושהי כותרת בכלל. ויש רק שתי דעות סך הכל, רבי טרפון ורבי עקיבא. אבל בוא נראה בינתיים את הפשט. מה אומר תנקמה? ברכה קצרה על העבר, גאל ישראל בעבר, וגם כן חתימה, חותמת של הקדוש ברוך הוא עם שם השם. ברוך אתה השם, גאל ישראל. רבי טרפון אומר דעה אחרת, הוא דווקא אומר בלי חתימה, כן? ומה הוא כנושא? הוא תוספת על ההווה. בוא נראה את הדברים שלו בפנים. אשר גאלנו, גאל אותנו, כן? וגם גאל את אבותינו במצרים. לעומת זאת, הקודם, תנקמה, אמר גאל ישראל, רק על מצרים דיבר, אבל לא דיבר עלינו. הוא מוסיף פה אותנו, גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים. אבל מה? בלי חתימה. בא רבי עקיבא, אומר משהו ארוך ומיוחד, ובוא נראה מה הוא אומר. תוספת ארוכה על העתיד וגם כן חתימה. מה זאת אומרת תוספת ארוכה על העתיד? בואו תראו את התוכן של הדברים שלו. כן השם אלוקנו, אלוקי אבותינו, כמו שהוא גאל אותם, ככה הוא יעשה לנו, יגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום. אנחנו רוצים שזה, אנחנו, רבי עקיבא היה חי בדור של מלחמות. הוא רוצה, הוא מבקש שאנחנו נזכה לחגוג את החגים בשלום, בלי מלחמות. שמחים בבניין עירך, שיבנה הבית, ססים בעבודתך, קורבנות, ושם נוכל מן הזבחים ומן הפסחים, שיגיע דמם על קיר מזבחך לרצון, ברגע שאנחנו זורקים את הדם על הקיר המזבח, הקורבן הופך להיות לרצון לפני השם. ולזה לשמחה שיר חדש על גאולתנו, ועבדות נפשנו, מה זה השיר החדש הזה? אנחנו נחבר שיר חדש על גאולה חדשה. נראה את הדברים כאן כתובים, שנזכה לחגים בשלום, לא במלחמה, לבניין חדש של בית המקדש, שירצה השם את הקורבנות שלנו, ולשיר שיר הודיה חדש על הגאולה של השם העתידית שתבוא. כמה דעות יש בכל הקטע הזה, לפי פירוש הרשב"ם. עד כאן ראינו שזה בעצם יש פה שלוש דעות. בואו נראה עכשיו מה אומר הרשב"ם. בואו נראה פה מה אומר הרשב"ם. אני רואה אפילו נגדיל את זה קצת. נראה יותר טוב. אומר הרשב"ם ככה. ותנא קמא, שאמר וחותם בגאולה, אינו תנא שלישי. אין פה שלוש דעות. ואם כן, אם באמת זה שלוש דעות, אם כן, למה עושים הלכה כמו רבי עקיבא? הרי יש כלל שאומר, הואיל ורבן פליגי עלי, הרי אם רבנן חולקים עליו, יש כלל, אין הלכה כרבי עקיבא מחבריו. זאת אומרת, יש לנו כאן בפסיקת הלכה, שברגע שרבי עקיבא חולק על חבריו, והם יותר רבים ממנו, אז הלכה כמותם, לא כמותו. אז אם ככה היה צריך לא לפסוק כמו רבי עקיבא.
מה אנחנו רואים בפועל? שכן פוסקים כמו רבי עקיבא, אז מה, מה קורה פה? לא יכול להיות. רק, רק כאשר רבי עקיבא הוא מול אחד מולו, אז פוסקים כמו רבי עקיבא. אבל כשיש רבים מולו, אז פוסקים כמו חבריו, לא, לא כמו. אז מה הפירוש כאן? וחותם, דתנא קמא, סיום באלמה. ואינו חותם דרבי טרפון, חתימה צו ברכי. ומה הוא מפרש פה? שבעצם, בוא נראה את זה בפנים אולי. בוא ניסחתי את זה פשוט. יש רק שתי דעות. רבי טרפון ורבי עקיבא. כי הדעה הראשונה היא אינה דעה שלישית של תנא קמא, אלא מעין כותרת להמשך. בואו נראה איך זה מסדר לנו פה. נקרא את זה עכשיו מחדש. ונראה מה הפירוש המשנה לפי הרשב"ם. וחותם בגאולה. זה לא החותם הרגיל, לא מושג חותם. כלומר, לא אין פה חתימה של הקדוש ברוך הוא, אלא גומר בגאולה. בלבד גומר, לא חתימה של הקדוש ברוך הוא, לא חותמת. לא משון חותמת, אלא משון סיום. איך הוא עושה את זה? מחלוקת רבי טרפון ורבי עקיבא. ואם ככה יש פה רבי טרפון מול רבי עקיבא, יש הלכה שאומרת שהלכה כמו רבי עקיבא, אם זה רק אחד מולו. אז זה מצוין, ככה זה ההסבר של הרשב"ם. מה הציור הזה אומר לנו? הוא אומר לנו שהאגדה היא מונחת עצמים. מה זה מונחת עצמים? שצריכים להסביר לבנים מה הטעם של שלושה דברים, של שלושה עצמים, של פסח, מצה ומרור. עד כאן להיום.